אמת. סוג של. לעבוד שווה לסבול, בסדר? לא ליהנות, פחות ליהנות, הרבה פחות ליהנות. מה שאתה צריך לעשות זה לשאול את עצמך, למה כשאשר אתה יוצא לבלות אתה נהנה, וכאשר אתה הולך ללמוד אתה לא נהנה, או פחות נהנה, למה? זה המפתח שלך להגיע למצב שבו אתה נהנה גם כשאתה עובד, לומד הכל. כי ברגע שאני מתחיל הסמסטר, וחמש פעמים שבוע, ושמונה אדם... האם אתה הבנת מה שאלתי? כן, ויש לי כאן... מה שאלתי? מה שאלתי? שאני צריך למצוא את הסיבה למה... מה הסיבה שאיפה שאני נהנה, אני נהנה? שאלת משהו בסיבה? טוב, זה בדיוק מה שאלתי. למה כאשר אתה יוצא לבלות אתה נהנה, וכאשר אתה לומד כמו חמור, לא נהנה? למה? למה? אז יש לי את התשובה. מה התשובה? כי... כי כאשר אתה יוצא לבלות אתה נהנה, כי... כי אני מרגיש חופשי ושאני אזרום ואני לא יודע למה אני אזרום. וכאשר אתה עובד אתה לא מרגיש חופשי. נכון, זה בנה לי, בנה לי. עכשיו יש פה שתי שאלות, יש פה שתי שאלות. ואני אלך לשאלה השנייה. השאלה השנייה... זה למה כאשר אתה מרגיש חופשי אתה נהנה, וכאשר אתה לא מרגיש חופשי אתה לא נהנה? זו שאלה שנייה. השאלה הראשונה זה למה כאשר אתה רוצה לבלות אתה מרגיש חופשי, וכאשר אתה הולך לעבוד אתה מרגיש לא חופשי. תכלס, בשניהם אתה חופשי לקום וללכת, בשניהם אתה לא באמת חופשי, כי בשניהם אתה חייב להיות שם כי זה מה שאתה רוצה. אבל גם בליהנות אתה צריך להשיג, גם כשאתה רוצה לבלות אתה צריך להשיג משהו, להשיג ענה, נכון? אבל בוא נניח שזה גם שאלה, למה פה אתה מרגיש חופשי ופה לא, בשניהם אתה חופשי באותו מידה, בשניהם אתה יכול לקבל ללכת, בשניהם אתה חייב להישאר באותו כל מיני. אבל בוא נניח שכאשר אתה רוצה לבלות אתה מרגיש חופשי, כאשר אתה הולך לעבוד אתה מרגיש חסר ששללו לך את החופש. למה כאשר אתה מרגיש חופשי אתה נהנה, וכאשר אתה לא מרגיש חופשי אתה לא נהנה? למה? תראה מה שאלתי. כן. מה שאלתי? למה כשאני נהנה אני מרגיש חופשי? למה כש... לא, הפוך שאלתי, אבל שאלתי משהו הפוך, שאלתי בדיוק הפוך. זה חוסר ריכוז. אתה יודע למה אתה לא מצליח ליהנות? כי אתה לא מרוכז. עכשיו בוא תנסה להתרכז עוד פעם, אני שאלתי את אותו שאלה הפוך רק. שאלתי, למה כשאתה מרגיש חופשי אתה נהנה, וכשאתה לא מרגיש חופשי אתה לא נהנה? זאת הייתה השאלה. למה שאני מרגיש חופשי אני נהנה? מה אמרת? כשאתה רוצה לבלות אתה מרגיש חופשי, ולכן אתה נהנה. כשאתה הולך לעבוד אתה לא מרגיש חופשי, ולכן אתה לא נהנה. זאת אומרת, שמי מחליט אם תהנה או לא, אם אתה מרגיש חופשי או לא. עכשיו, למה כשאתה מרגיש חופשי אתה נהנה, וכשאתה לא מרגיש חופשי אתה לא נהנה? למה? למה זה מחליט לך? אתה יכול להגיד, וואלה, מהיום אני רוצה ליהנות, וגם שאני לא מרגיש חופשי. מחר זה לא רק שאני מרגיש חופשי. אבל למה אני שואל? אתה כאילו עבד, עבד, למרות שאתה לא רואה, אתה עבד? אני מבין. אתה עבד, לא, אבל עכשיו אם הייתי אומר לך, אם אתה עבד או בן חורין, מה היית אומר? אתה בן חורין, נכון? אבל מה האמת? שאתה עבד, אתה עבד, מה? אתה אדם חופשי? אתה אדם חופשי בעיניך? לא. אוקיי, אני אומר לך שבכל מקרה אתה עבד. אתה עבד של מי? של הרצון להיות חופשי. אם אתה מצליח להיות חופשי, אתה נהנה. ואם אתה לא מצליח להיות חופשי, אתה סובל. עכשיו השאלה היא, זה למה? למה כשאתה מצליח להיות חופשי, אתה נהנה, ושאתה לא מצליח לסובל, למה? לא יודע. אבל בזה תלוי הפתרון. תראה, אני אשאל שאלה, רגע, אני אשאל שאלה. כאשר אתה מרגיש חופשי אתה נהנה, נכון? כן. כשאתה מרגיש לא חופשי אתה לא נהנה, גם נכון? אתה חושב שאתה יכול לשנות את זה? כן. שמה? זו שתרגיש יותר חופשי, אבל אמרת שאתה לא יכול להרגיש יותר חופשי כי אתה רוצה לעבוד. תראה, מה היה התשובה הראשונה? התשובה הראשונה פשוט תבלה יותר, אבל אי אפשר. צריך לעבוד. אבל אתה לא יכול להרגיש יותר חופשי ממה שאתה כבר מרגיש. אז אולי תנסה להביא את עצמך למצב שתוכל ליהנות גם כאשר אתה לא מרגיש חופשי. אתה כאילו עבד של המחשבה שאומרת להרגיש חופשי זה טוב, לא להרגיש חופשי זה רע. שאלה למה? אתה
אתה חושב שאתה מחויב למחשבה הזאת, שאתה לא יכול למרות בה? לא, אני מחויב, אין ספק. מחויב אליה? כן. חופשי זה טוב, ולא חופשי זה רע? כן. מחויב. מאמין בה ב-90%. אולי 100? אולי. למה רק 90? יש לה תקווה, אתה יודע. 90%? 90%, אוקיי. עכשיו, מה הסיכוי שלך להיות יותר חופשי? זאת אומרת שאם אתה מאמין במחשבה הזאת ב-100%, נגיד שאין לך תקווה. 100% שאם אתה חופשי זה טוב, ואם אתה לא חופשי זה רע. האם אתה יכול להיות יותר חופשי ממה שאתה? לא. האם יש לך אפשרות לצאת יותר לבלות ולעשות יותר דברים שיגרמו לך להרגיש יותר חופשי? כן. אז תעשה. מה שאתה בחר, איך ליהנות יותר? תשובה. ליהנות יותר, אתה תנסה לקרוא בעצמך להרגיש יותר חופשי. כן, אבל אז אני דואג, אולי לא למדתי מספיק, אני עכשיו לא הספקתי את כל שיעורי הבית, אולי לא... תקשיב, אנחנו בודקים מה אפשר ומה אי אפשר. יש מחשבה שאומרת, אם אתה חופשי זה טוב, אם אתה לא חופשי זה רע. אתה יכול להתנגד לה? לא. יש מציאות שאומרת שאתה חייב להיות חופשי, שאתה יכול להיות חופשי בשעות מסוימות, נשאר היום, אתה לא יכול להיות חופשי. אתה יכול להתנגד לזה? זאת אומרת שאין לך אפשרות ליהנות יותר. פשוט תקבל את זה, שאין אפשרות ליהנות יותר. אם אתה חיים, אתה יכול ליהנות רק כשאתה חופשי, ואתה לא יכול להיות יותר חופשי, מסקנה, אתה לא יכול ליהנות יותר. הבנת? זה חידוד. עוד מי רוצה להסביר? אני. אתה רוצה להסביר? אתה רוצה להסביר לו? עוד פעם, אם אתה חייב, אם אתה יכול ליהנות רק כשאתה חופשי, ואתה יכול להיות יותר חופשי, מה מסובך? אני יכול לשנות, בסדר. אני מזבלק, אני רוצה להפיל אותך. לא, אבל אני יכול לשנות. אחד ועוד אחד, כמה זה? נו, באמת, שתיים. שתיים ועוד אחד, כמה זה? קשור למשהו? שתיים ועוד אחד, כמה זה? שלוש. יפה. אם אתה חופשי, אתה נהנה? אם אני חופשי, אני נהנה. אם אתה לא חופשי? לא נהנה. יפה. אתה יכול ליהנות כשאתה לא חופשי? לא. יפה. אתה יכול להיות, האם אתה יכול להיות יותר חופשי במשך היום? תגיד שכן ב-3%. תגיד כן, יכול להיות יותר חופשי 3%. אני יכול לחשוב על דרכים לשפר את היכולת למידה שלי, שאז יתפנה כשאני אלמד מהר, וזה מספק אותך? כן, כי... אם זה תספר לך, למה שאלת אותי מלך התחילה? מה שאלת? איך ליהנות יותר? אולי אני יכול לשפר דברים בי, ואז זה יתפנה לי יותר זמן, כאילו... אז אתה צריך כאילו להתאמץ יותר כדי ליהנות יותר? כאילו, אם תסבור עוד קצת, אתה תוכל להיות עוד קצת מצד אחר? זה היגיון כזה, שכן. אז מה הבעיה? תלמד יותר. אז אני מציע לך עכשיו לעשות פחד טריק הפוך, תפסיק ליהנות, עכשיו תשקיע את כל הזמן בלימודים, ואז אחר כך תוכל ליהנות עוד יותר. לא. למה לא? וזה מה שאתה אומר, אני אתאמץ עוד יותר כדי שיהיה לי עוד זמן ליהנות. אתה יכול להצטרף לעצור את הדלק, שיהיה דלק. לא חייב. שיהיה אנרגיה. לא חייב. לא חייב. בטח חייב, אתה הולך לישון בערב, לא? לא חייב. תתאמץ כמה שיותר מהר, תהנה רק מה שאתה מוכרח. אם אתה לא מוכרח למות, אל תהנה. מה זה תהנה כמה שעברים? מה אתה רוצה ליהנות יותר? כן. אתה רוצה ליהנות יותר יפה. הצוואר בקבוק שלך, מה אתה לומד? חמסה. הצוואר בקבוק אצלך הוא, אם אני לא חופשי, אני לא נהנה. נכון? זה המגבלות שלך בכמה חופשי אתה יכול להיות. זה האילוצים שלך, זה המערכת האילוצים. עכשיו, עם איזה אילוץ אתה רוצה ליהנות יותר? יש שתי דרכים לגרום לזה, או שתגרום לעצמך ליהנות גם כשאתה לא חופשי, או שתגרום לעצמך להיות יותר חופשי. אתה מבין שזה הפתרון? אוקיי, את זה הבנתי. מה הבנת? הבנתי שאיך שאני, במצב שאני נמצא כרגע, יש לך שני אילוצים. יש לי אמונה שאומרת חופשי זה נהנה, לא חופשי זה לא נהנה, אז יש לי שתי אפשרויות, או להגדיל את הזמן שאני חופשי, ואז ליהנות יותר, או ליהנות במצב שאני בסטטוס של לא חופשי. נכון. יש עוד אפשרות? לא.
כן, לסבול. יפה. מה אתה אומר? עכשיו תחליט, מה אתה רוצה? לא, תחליט, עכשיו אנחנו מחליטים, מה אתה רוצה? שנדבר על איך אתה מוצא יותר זמן להיות חופשי, או איך אתה נהנה יותר גם כשאתה לא חופשי? למה אי אפשר גם וגם? נקבע את הזמן? לא, אפשר גם וגם, לא, צריך להתחיל במשהו. אז בוא נתחיל באיך להגדיל את הזמן שאני חופשי. כן, איך להגדיל את הזמן שאתה חופשי? תיקח את כל הדברים שאתה עושה, שאתה מרגיש שאתה לא חופשי, תבדוק מה אתה לא חייב לעשות, מה אתה עושה אותו. צמצם אותה. אבל אתה אומר שאתה רוצה טריק. אז רגע, אתה אומר שיש דברים, כנראה, אתה משער שאני עושה דברים שאני לא חייב לעשות אותם? כן. ב-100%. כמו מה לדוגמה? תבדוק, תביא את הרשימה, תביא עכשיו את הרשימה, בוא נעבור אחד-אחד. אני עובד לא נכון כאילו? כן, לא יעיל. לא יעיל. אתה עובד עקום. אתה לא, אתה מנסה לעשות סקרים, אתה עושה בצורה לא נכונה. דוגמה, אתה מבין, כאילו הראש שלך חושב הפוך. הלקוח אומר א', אתה שומע ג', חוסר ריכוז, דברים כאלה. אולי זה ריכוז מלא. מה אתה עובד? תשמע, אני, נגיד, אתה אומר, אולי אני לא עושה דברים נכון. אבל... למה אולי? למה אולי? למה אולי? אני אומר שאתה לא עושה דברים נכון. רוצה לדעת מה? ספר לי מה אתה עושה, אני אגיד לך מה לא נכון. אוקיי, אז אני אגיד. אני למשל רוצה להגיע למבחן בהרגשה טובה שאני יודע הכל, עברתי על כל התרחישים האפשריים, כל האלמנטים של התרגיל, וזה קורה עד שאתה מתרגל הרבה ונתקל בכמה שיותר תרגילים, בכמה שיותר מקרים. יש דרך אחרת, מבחן זה הזמן, אף אחד פה לא גאון, אף אחד פה לא הבין את העקרונות, וכן, אני לא יודע, אבל אני לא גאון, אף אחד לא... אתה בטוח שאתה לבד? אני? כן. לא, אני לא, אני לא. אולי אתה גאון ואתה עוד לא יודע את זה? אולי. אבל מה שאני כן יודע זה שאני צריך לתרגל כמה שיותר כדי להתקל ביותר כמה שיותר מקרים. הנה, דוגמא, זה מה שאמרת, אתה חושב, לא נכון. במקום לתרגל כמה שיותר, אתה צריך להבין כמה שיותר, ואז אתה צריך לתרגל כמה שפחות. אז זהו. שזה משפט יפה להגיד, אבל בזמן מבחן, אתה יש לו זמן. אתה צריך לסיים לתרגל כמה שיותר מהר. אני מסביר לך, ככל שתבין יותר טוב מה רוצים לך, ככה תצליח במבחן יותר בלי שתרגלת לפני. מה זה צריך לעשות? זה סגולה הרי שהייתה לאנשים כמו איינשטיין או כאלה שמקבל 700. זה לא נכון, כשאני למדתי הנדסה, אני גם חיפשתי... אתה לא יודע, אולי אתה מבין מה אמרתי. בכלל לא הבין מה אמרתי, אתה לא הבנת מה אמרתי. מה אמרתי? אתה... בתמצית, מה שאתה בעצם אומר, זה שאני צריך להבין כאילו את העקרונות של הנושא, ובעצם הכל קל. לא, מה הם רוצים? אם אני עושה לי סכמה בראש, כאילו... נכון, אמרת נכון. הנה, הבנת נכון. רואה, הנה, שלב ראשון אתה הבנת. באמת? כן. אני לדוגמה, איך אני יודע מה לענות? אני מבין את העיקרון, ולפיו אני עונה. פעם אחת תבין, וזהו. מה אני אגיד? הנושא הספציפי או אתה, מה שאנחנו מדברים עליו פה? את הנושא הספציפי. אתה, את הזמן שלך מקדיש אותו בלעשות עוד תרגילים, במקום להקדיש אותו בלהבין יותר טוב מה למדת. מה הבעיה? הבעיה היא שכל שינוי שתעשה הוא עוד פעם לוקח ממך חופש. תגיד שנגיד לך, עכשיו אתה צריך להקדיש יותר זמן ללמוד יותר לעומק. אבל גם זה לוקח ממך חופש. נכון. מה לעשות? בשביל שיהיה לך יותר חופש, אתה צריך להקריב מהחופש. למה אתה בכלל לא עובד? כדי שיהיה לך יותר חופש בעתיד. כאן אתה מקריב מהחופש לך כיום, בשביל יותר חופש בעתיד. נכון. אז מה אתה אומר? שבכל מקרה אני משקיע... אבל אין לך שכל. לא עדיף ללכת על הפתרון היותר פשוט. תפצח את הנוסחה מלכתחילה. איך להגיע למצב
שגם כשאתה לא חופשי, כן, איך זה, למה לך ללכת כמו עכבר כזה, בקץ דקה, תקדיש לי 5 דקות מהזמן שלך, למה לך ללכת על קטן, איך זה גדול? זה יותר מתוחכם, עכשיו אני חושב על זה... תחשוב בגדול, אתה חושב בקטן, אתה, כאילו אתה הנדסאי, תחשוב בראייה אסטרטגית, לטווח רחוק, על כל המקרים בחיים, קודם כל פעם להתעסק באיך אני משפר את התהליך, תחשוב באיך אני פותר את השורש של הבעיה. זה מה שאני מסביר לך, שהחשיבה שלך לא מדויקת. לא מדויקת, לא, שכנעת אותי. עכשיו אני רואה בזה משהו באמת יותר מתוחכם. תאבי, זה יכול לשנות לך את כל מהלך החיים. אז בוא נבדוק עכשיו את הצד הזה. איך... יותר הוא יותר קשה. אבל אם אתה פותר אותו, מה ככה פתרת? כמה בעיות? עשיית, הרבה. כל. כל הבעיות פתרת. נכון. קרה לך פעם שהרגשת רב והרגשת גם חופשי באותו רגע? למה כי רב וחופשי זה הפוך. זאת אומרת, אם אתה תצליח ליהנות כשאתה לא מרגיש חופשי, אתה לא תרגיש רע. אתה יודע כמה פתרת לו לקה אחת? הכל. עכשיו, מה זה אומר? שאתה צריך לעזוב את הלימודים, ובמקום להקדיש זמן ללימודים, להקדיש זמן לפצח את המנגנון שאומר לך אם אתה חופשי זה טוב, אם אתה לא חופשי זה רע, למה לעזוב את הלימודים? את הלימודים במה יתרמו לך? להרוויח עוד משכורת. מעבר לזה מה זה ייתן לך? אז אתה מרוויח עוד משכורת ואז תקנה עוד קצת, פחות קצת, כאילו, אבל לא באופן מהותי שינה לך את החיים. אבל אם את הזמן שאתה מקדיש ללימודים, במקום להקדיש אותו לפצח איך לצאת מהכלא באופן עקרוני, אז אתה יודע. אז אתה כבר לא צריך את הלימודים. למה אתה לומד בכלל? למה אתה לומד? כדי להרגיש יותר חופשי. למה אתה לומד? כדי להרגיש יותר חופשי. בסוף אתה רוצה לב... שבעתיד יהיה לי סוג של... חופש לעשות יותר דברים שאתה רוצה. זאת אומרת, אתה עדיין חושב בקטן, אתה כאילו אומר, תראה, בכלא הזה נשאר בכל מקרה, עכשיו השאלה רק איך משדרגים אותו. איך מוסיפים מסגר לחדר, נכון? סבבה. בנטה, לא מסגר. לא יודע, בקטן של ה... אני לא עכשיו אפרוש בגלל מה שדיברנו עליו כאן. למה לא? למה לא, אבל? למה לא? עוד פעם, אתה לא רציני. אין סיבה, בלי סיבה. אתה יודע למה אתה לא מצליח בלימודים? למה? כי אתה לא יודע לעמוד על העקרונות שלך. אתה עכשיו רוצה לנסוע לאילת, נניח. ומה מתברר? שבטעות התחלת לנסוע לעכו. ואני אומר לך, תקשיב, לא, בכיוון הלא נכון, תחזור סע לאילת. עזוב, אני לא, אני, מה, בגלל שעכשיו אני הבנתי שאילת זה צד דפוך, עכשיו צריך לנסוע את הכיוון? מה פתאום? אני בדרך לכיוון השני, מה זאת אומרת? אני אומר לך, אז מה, אבל אתה מנסה להגיע לכיוון השני, לא, אבל כבר נסעתי כל כך הרבה, מה? אני אומר לך, אז מה, אבל אתה מנסה להגיע לשם בכלל. למה אתה לומד? של להרגיש יותר חופשי, נכון? כן. יש משהו שאם תעשה אותו, אתה תרגיש הרבה יותר חופשי. ברור. נו. ואם לא תעשה אותו... למה אתה לא עושה את זה? הבנתי, הבנתי. לא דבר כמה אני יכול... הבנתי, זו תשובה מאוד טובה. למה לצאת לעבוד? אני גם שואל אותך. תחשוב כל היום, איך להרגיש טוב, בלי תלות בכלום. נכון, תעשה גם את זה. בפועל זה לא קורה, לאף אחד לא. למה לא? אני מוכן להכיר. אתה מכיר מישהו אחד שהלך לעבוד, רגע, למה, מה יקרה אם לא תלך לעבוד יותר? לא היה לי כסף. ואז? לא היה לי מה ללבוש, היה חול. ואז? אז אני אמור. אתה מכיר מישהו אחד שהלך לעבוד ולא עומד בסוף? נו, אז בכל מקרה עומד בסוף, אז מה אתה לעבוד? כן, אבל... הוא בכל מקרה עומד בסוף, הוא ניסה לברוח וזה עזר לו? כן, אבל אני רוצה ליהנות מהחיים, להגיע ל... הדבר הזה שכולם מחפשים, בסדר? מישהו מצא אותו? וגם... אתה מכיר מישהו שמצא אותו? לא. אתה מכיר מישהו שהפסיק לעבוד בשביל למצוא אותו? כן. שיש סיפורים. נו, ו... אנשים שהפסיקו הכל, והלכו לחפש את עצמם בהודו, ואתה יודע, מצאו להשקיע זמן ולמצוא מה זה את האושר כאילו. ו... ואולי לא היה להם מה לנבוש, מה לאכול, איך הם חיו? איך הם
אתה אמרת שאם אתה עכשיו תעזוב את הלימודים, לא יודע, אולי הם קונים שאל באיזה שקל, יש להם חסכונות. אבל מאיפה יש להם שקל? חסכונות. ואז נגמרו החסכונות, ואז... הם עבדו, תמיד עבדו. אה, אז הם לא עזבו את העבודה. לא, אולי הם עזבו את זה לפרק זמן מסוים, אבל תמיד צריך לעשות. תגיד לי, מה אתה רוצה? מה אני רוצה? מה אתה רוצה? אתה רוצה את עבד או מלך? לשלם... אתה רוצה את עבד או מלך? מלך. מלך? כן. אתה מבין שאם אתה רוצה את מלך, אתה לא עושה יותר דברים של סטטוס עבד. לבקש עליו המשכורת, זה נקרא להישאר עבד. אתה מבין את זה? זה לא הבנתי את האנלוגיה של לבקש עליו המשכורת. לעשות פעולות שגם כשתעשה אותם אתה תישאר עבד, זה בעצם להשקיע באיך להישאר עבד. אז במה אני משקיע? זה שאני משקיע בלימודים, זה אומר שאני משקיע כאילו... אתה משקיע במחשבה שאומרת, תראה, אני בכל מקרה אשאר פה בכלא הזה של המחשבה שאומרת, אם אני לא חופשי זה רע, ואז אתה אומר, טוב, תראה, בכל מקרה אשאיר אותי בכלא, אז כאילו בואו נסדר יותר תנאים טובים לעונש או משהו כזה. אז רגע, אז אתה אומר לי על הלימודים? כן. אז עוד מעט יבואו לקרות איזה מישהו יגיד לך לעשות את הלימודים, עוד מעט יבואו לך חדשות ערוץ 2, ואז יגידו, יש פה איזה מישהו שאומר לכולם לעזוב את הלימודים, אנרכיה. אמרתי לך, תעזוב את הלימודים, יושב תלמד עם עצמך, למה אתה חי? לא אמרתי לך, תעזוב את הלימודים בכלל, אמרתי לך, תלמד לימודים יותר גבוהים, לימודים מתקדמים. טוב, אז בוא נגיד... יש לי שאלה, יש לי שאלה, סליחה, שמסיימים את שנת הלימודים, ואומרים למישהו, תעזוב את כיתה א', תעבור לכיתה ב', אומרים לו, לעזוב את הלימודים. מה אמרתי לך? אתה עכשיו הולך לאיפה שאתה הולך ללמוד איך להיות יותר חופשי, איך לעשות יותר כסף כדי להיות יותר חופשי, נכון? אז אני אומר לך, תעזוב את הלימודים האלה, תלך ללימודים יותר מתקדמים לאיך להיות יותר חופשי בראש. אני רוצה את השינוי הזה, אני יודע שאם אני לא אעשה את השינוי... אז תעשה אותו. אז תעשה אותו. אני אעשה. תעשה אותו. למה אני אעשה? אני אעשה את ראש הלימודים. למה לא? אני מוכן לקחת, כי זה טאבו. טאבו? הבטחתי לעצמי שאני מסיים את זה, זה טאבו. החלטה סופית, סופנית. מה, התנדבת לכלא? אה? התנדבת לכלא? כן. אמרת, אז בסדר, אני אסבור, אני אגיע, בוא נגיד אני אגיע, טיפה אחריך או אחריך, אבל אני מוכן לסבור את הזמן הזה. אתה מכיר מישהו שהגיע? בכלל, אתה אישי מכיר מישהו שהגיע לאיפשהו, שנהיה מאושר לא 100%, אתה מכיר? אז איך אתה בכלל חושב שתגיע אחרי מישהו? אתה צריך לרוץ לפני כולם, אין לך זמן מיותר לפספס. למה אני צריך לרוץ? אם היית אומר, תראה, בכל מקרה כולם מתים, אז אני אמות יותר מאוחר על זה, אבל בכל מקרה אף אחד לא מגיע. אתה לדעת בעצמך, מה זה למה? אם אתה עכשיו רעב, ואתה רוצה להיות שבע, אתה אומר, טוב, בסדר, נו, אני אוכל אחריו? אתה עכשיו עומד בתור לקנות מזון. אתה רעב. אני שומע לך, רוצה להיכנס לפניך, מה אתה אומר לו? לא, קודם אני. למה? תחכה אחריו. עכשיו תלמד קצת, תתכונן למבחן, תלמד קצת. אתה אומר את זה בצורה מאוד טוטלית. למה אתה אומר את זה בטוטלית? למה אתה לא אומר לי, תלמד וגם תבוא לפה, תלמד את הנושא הזה של להיות אלוהים? למה אתה לא אומר לי? מה קשור להיות אלוהים בכלל? למה? אתה מכיר מישהו שלמד איך להיות אלוהים ונהיה אלוהים? לא, יפה, אז מה שאני מסביר לך, שזה לא עוזר, אתה צריך למצוא אסטרטגיה יותר מהירה. אז יש לי שאלה סופרת. מה אסטרטגיה? אני לא מבין. אה? אני אסטרטגיה לך. אני אמר לך משהו, אני לא מבין את מה שעזרת. אתה, מצד אחד, אתה מצד אחד רוצה לעזוב את הכלא, מצד שני, אתה כל בוקר משקיע משאבים באיך לסדר את החדר בתא. נכון. יש בן. מה? בדיוק אותו דבר. סלם, זה מספק אותך. אמרת שלא, אני אין לי בעיה, אני מבחינה אני תגיד, טוב לי בכלא, אין בעיה, אבל אתה אמרת שאתה לא נהנה בכלא. זה מה שעשית לו עכשיו. זה מה שעשית לו עכשיו. לא עשיתי לו כלום. אתה עשית לו פאקינג מניפולציה. תגיד, אני חושב שאתה אולי... אתה קלה נדע את זה? זה לא משנה, שאתה לא צריך להגן את זה, תמשיך. זה בסדר, הוא מביא לך לאיזה מקום. אני לא הבנתי ממך למה אתה לא אומר לי, כן, תלך, בסדר, יכול להיות שאני אמד, אבל אני עדיין בעולם החומר. אתה רוצה להישאר פה בכלא? לא. אז תעזוב. אבל אני חי בעולם שצריך ללכת... אתה רוצה להישאר פה? וצריך... מי אמר שצריך? צריך? לא יודע, אני משהו בתוכי גורם לי לרצות לאכול ולנוח ולהישאר קיים. וזה טוב לך? אבל זה מורס לך את החופש.
טוב, אז אתה עכשיו אומר ללכת להתאבד, כאילו מה? לא, אתה לא צריך ללכת להתאבד, שב, אל תאכל. אני אבוא לבד. מה אתה רוצה? אני לא מבין למה אתה מושך אותי, אתה מושך אותי לאיזה כיוון שאני אראה גם אותו כאילו? אני רק מנסה להבין מה אתה רוצה, אתה אמרת אתה אמרת כזה דבר, אתה אמרת שאם אתה חופשי אתה נהנה, אם אתה לא חופשי אתה לא נהנה, ורצית לדעת איך להיות יותר חופשי, איך ליהנות יותר, נכון? אז אמרתי לך, תפרוץ את המנגנון של החופשי, לא חופשי. עכשיו אתה מקדיש המון משאבים במשך היום באיך להיות, ליהנות יותר בתוך המנגנון של חופשי, לא חופשי. אבל אתה לא מקדיש מספיק משאבים לאיך ליהנות בלי להיות תלוי בחופשי לא חופשי. תבין את ההבדל. יש לך הנחיה, אתה צריך להיות בכלא. עכשיו אתה מקדיש את הזמן באיך להסתדר בכלא במקום לאיך לצאת מהכלא. יש לך בראש מחשבה שאומרת אם אתה חופשי אתה נהנה, אם אתה לא חופשי אתה לא נהנה. ואתה את רוב היום שלך, שזה אומר 99.999% מהזמן מקדיש ל... איך אני בתוך הכלא מתחנף לבוס. משהו כזה, ושנינו יודעים שזה אף אחד לא מצליח לו בסוף, כי לא משנה מה אתה עשה, אתה תרגיש שאתה לא חופשי בסוף. נכון, אז למה אני לא מוכן לוותר על לימודים משהו? רגע, אז אני אומר, זה בדיוק מה שאני שואל אותך, כי הבוס הזה שלך הוא שטן עשה לך שטיפת מוח, תקשיב, אסור לך להתמרד כנגדי, אם אתה זה יקרה לך דבר. לא יודע, משהו הכניס לך למוח. אבל השאלה היא כמה אחוז במשך היום אתה משקיע באיך לצאת מהכלא, איך להיפטר מהמחשבה שאומרת חופשי זה טוב, לא חופשי זה רע. כמה זמן אתה מקדיש במשך היום, בזמן, בשעות? עכשיו, אולי קצת יותר, אבל בזמן שאני... למה קצת יותר? למה קצת יותר? אני עובדה, אני בא לפה, עשיתי מה... אתה רוצה לשאול בכלא? כמה אחוז מהזמן אבל אתה לומד מה שמסבירים לך פה? כמה אחוז באחוזים בזמן? לא, לא, לא פול גז, אבל אולי נתקח... לא פול גז, אז אתה... זה מאוד מה שפה, זה דורש ריכוז, זה דורש... אבל זה לפחות, אם תבין את זה, לפחות זה פתח את כל הבעיות. אם עכשיו תהיה הנדסאי, מה יביא את הנדסאי למישהו שהוא לא הנדסאי? רק ביותר מזכורת. ומה ההבדל בכמה מזכורת יש לך? מה ההבדל בסוף? שפה אתה סובל ונהנה מדבר אחד, ופה אתה סובל ונהנה מדבר אחר. אני מסביר לך אופציה שאם תפצח אותה, אתה יכול ליהנות בלי להיות תלוי לחופשי או לא חופשי. לא דיל יותר טוב? וכמה זמן אתה מקדיש לדיל הזה? אתה כאילו חושב כמו עבד, זה הבעיה. אוקיי. אתה כאילו חושב בקטן, הבעיה המרכזית שלך זה שאתה חושב בקטן. כל הבעיות שלך בחיים זה כי אתה חושב בקטן. אוקיי, אז בוא נגיד... נגיד שמישהו אומר לך, אתה חייב לי כסף, נגיד אתה חייב לי 1,000 שקל, במקום להגיד לו לא נכון, אתה חייב לי, אתה רוצה להגיד לו, רגע, אולי אני חייב לך 900, אולי אני חייב לך 800, אולי אני חייב בתשלומים. הפוך, תגיד לו, אתה חייב לי בכלל. תאמין, אתה כאילו נלחם על הפרוטות הקטנות במקום לחשוב בראייה אסטרטגית. אין הרבה אנשים אבל שעוזבים הכל ו... אתה רוצה להיות מלך או עבד, מה אתה רוצה? מלך. מלך? אז מה אכפת לך? צריך שישארו עבדים, נכון? אז יותר טוב שהם לא עוזבים הכל. אם כולם יעזבו הכל, מי יישאר עבד? מי יכתוב עצים וישאב מים? אז יותר טוב שרוב האנשים חוטבי עצים ושואבי מים, ואתה תהיה מלך, והם יכולים לשרת אותך. מי אמר שזה מחויב שאם הוא יעלות את הלימודים וידע להתחסות לזה, אז הוא יגיד לזה. אולי דווקא בלימודים הוא יושב, פתאום הוא כן... אבל סטטיסטית, הסתברותית, כמה אנשים... רגע, אבל אני כל אמרת שם, נגיד את המקשת שיש אפשרות. סטטיסטית אין סיכוי שזה יקרה. לא, אבל איפה יותר? יש אפשרות... אם אף אחד לא יגיד את הסטטיסטית אין סיכוי. הוא בראש שלו צריך לשאול את עצמו איפה הוא חושב שיש יותר סיכוי. או... שלא יגיד שהוא רוצה להיות מלך. מלך שרוצה להשאיר את זה. מה זה קשור עכשיו? מה זה קשור? אתה רוצה גם להיות עבד וגם להיות מלך?
גם מרגיש מלך. אתה רוצה גם להיות עבד וגם להיות מלך? לא הבנתי. לא. אוקיי, צודק, אולי זה לא מתאים האנלוגית. רגע, מה חמש, לא מתאים. אתה תגיד, כן. תגיד לי, מה אתה לא עושה משהו? אבל זה לא הגיוני, מה פתאום שירצה להיות עבד? מה תיתן להיות עבד? עבד ומלך בוזמני, אתה רוצה? למה לא? למה לא? אתה רוצה להיות עבד ומלך? בוזמני. טוב לך את זה. לא, אני רוצה. אתה רוצה לרצות? רוצה לרצות. תקשיב, אתה רוצה ליהנות יותר? אני מסביר לך, יש שני דברים. או שתסבול יותר. ואז בעתיד תוכל ליהנות יותר, כמו שאתה עושה היום, רק כנראה לא מספיק. מה לא מספיק? אתה לא משקיע מספיק בלימודים. אני חושב שאתה צריך לעשות את זה לפחות, להשקיע עוד יותר בלימודים, ואז תוכל לסיים אותם יותר מהר, ואז תוכל בעתיד... תראה. אני אגלה לך משהו, אתה כנראה לא מבין בזה. לא, אני לא מבין. אתה מבין בזה לא מספיק, יש לי שאלה. שאתה תהיה בגיל 60. בוא נניח שעד גיל 60 אתה הולך 15 שנה לבלות, 15 שנה ליהנות. סתם, בוא נעשה אחרת. עד גיל 60... דבר על 70, אז עוד 60. 60. תקשיב, כמה זמן נשאר עד גיל 60? שקט עכשיו. עכשיו תקשיב טוב, פעמיים טוב. עד גיל 60, בוא נניח שאתה חצי זמן הולך לבלות, חצי זמן הולך לעבוד, הבנו? בוא נניח שאתה מרוויח X כסף לחודש ומוציא וואלה, בסדר? X, וואלה. עכשיו, כמה כסף יהיה לך בגיל 60? סכום מסוים, נכון? האם אתה מודע לכך שאם אתה תבלה 15 שנה ותעבוד 15 שנה בגיל 60 יהיה לך פחות כסף מאשר אם אתה תעבוד 15 שנה ותבלה 15 שנה, אתה יודע את זה? בוא נניח שכל חודש אתה מרוויח, תרוויח כמה? 10,000. כמה תוציא? 8,000, נניח, בסדר? כל חודש? כן, מה אכפת לך, נניח. נניח שרווחת 10 ורוצה את 8, נניח, בסדר? עכשיו, ונניח שזה המשכורת היא לא משתנה, קבוע, זה המשכורת. עכשיו, אם אתה... אין מדד עם כלום? נגיד שזה קבוע, הכל קבוע. עכשיו, אם אתה עכשיו תעבוד 15 שנה ואחר כך תבלה 15 שנה, בגיל 60 יהיה לך יותר מאשר אם אתה תבלה 15 שנה ותעבוד 15 שנה. אתה יודע למה? רגע, אני לא אמרתי. עובדתית, עובדתית. 15 שנה אני רק אעבוד ולא אבלה, כאילו? בוא נניח שבסך הכל של הזמן, סך הכל אם ניקח את כל חלוקת הזמן, חצי אתה עובד, חצי אתה מבלה. נניח שחצי חצי. ככל שאתה תתאמץ יותר בגיל צעיר, ככה אתה תהנה בגיל יותר מבוגר יותר, יותר. לא אותו כמות. בוא נניח, נגיד שכמה אחוז מהזמן אתה... נגיד עד גיל 60, כמה אחוז מהזמן אתה חושב שאתה הולך לבלות? 30%. אני אומר לו שאם אתה את 30% האלה תדחה לסוף, בגיל 60 יהיה לך יותר כסף. למה? כי יש לך ריבית על הכסף שאתה מרוויח כיום. אם אתה קודם כל תבלה, אז אתה כמה נשאר בדיוק על מה שיש לך, אבל אם אתה קודם כל, אם אתה כאילו תהיה מוכן להתאמץ היום יותר, אז אתה תהנה יותר בעתיד. אתה יודע את זה או שאתה לא יודע את זה? הבנתי מה אתה. אם אתה מתחיל כל חודש לחסוך 1,000 שקל, וחסכת את ה-1,000 שקל האלה במשך 10 שנים וזהו, אבל יש או שחסכת אותה מגיל 20 עד 30, או מגיל 40 עד 50. מה יהיה לך יותר כסף בגיל 50? אם חסכת אותו מגיל 10 עד 30, מגיל 20 עד 30. למה? כי יש לך יותר שנות חיסכון. מה המסקנה? שאם אתה רוצה ליהנות יותר, אתה בעצם צריך להתאמץ יותר. ככל שתשקיע יותר בלימודים ותבלה פחות, ככה בעצם בסך הכל הכלי אתה תהנה יותר. אין רגע לזה. מה זה הגעת לזה? אמרתי, באיזה ריבית אתה מדבר בכלל שיטה לא ריבית? בכל סכום. אין ריבית היום. בכל סכום. אין ריבית, מה שאתה בכל סכום. אם אתה עכשיו למשך 100 חודשים חוסך 1,000 שקל. וחסכת אותם או מגיל 20 עד 30, או מגיל 30 עד 40. בגיל 40, איפה יש לך יותר כסף? אם התחלת לעשות מ-30 עד 40 או מ-20 עד 30? מ-20 עד 30. מה? מ-20 עד 30. יש לי יותר כסף, אז זה לא משנה. כי לקחת את הכסף, השקעת אותו. אבל הוא חושב שאם היה יותר כסף, הוא יעלה יותר אחרת, הוא לא לומד. מלכתחילה. לא, אני פוסט את האנלוגיה הזאת. אתה
אתה אומר, אמרת 10 שנים זה מרווח של אותו דבר, המרווח הזה. אבל מה ההבדל? שאם אתה מגיל 20 עד 30 חוסך 1,000 שקל לחודש, ואחר כך אתה לא חוסך יותר, אבל הם עדיין מביאים לך תשואה עוד 10 שנים. אם אתה מגיל 30 עד 40, אז מה הפסדת את התשואה של 10 שנים הקודמות? אז למה הוא לא מת בכלל? הוא יכול להגיד מי מבטיח לי שנכנס אחרי התואר. בסדר, אז זה לא אומר כלום, צריך תהנה היום. הוא קודם תהנה כמה שאתה יכול. לא, הוא בא מתוך השיבה, יש לו הנחות יסוד שאומרות שאם יהיה לו יותר כסף הוא יהנה יותר, לכן הוא לא מת. יש לו, הוא לא כל כך נהנה מהלימודים, אם הוא נהנה מהלימודים לא היינו מלכתחילה מדברים על זה. זאת אומרת שהוא לומד בשביל להרוויח כסף. זאת אומרת שאתה א' כל מניח שאתה תיחה בסוף הלימודים, אתה אפילו מניח שאתה תיחה אחרי שיהיה לך את הכסף, אחרי שיוצא את התואר או מה שזה לא יהיה. זה דבר שאתה חושב שאם יהיה לך יותר כסף, אתה תהנה יותר. מסקנה, כדי ליהנות יותר, אתה צריך ללמוד יותר מהר וליהנות פחות ולבלות פחות, ואז ממילא אתה תתחיל להרוויח את הכסף קודם, ואז יהיה לך יותר זמן ליהנות. או שזה מורכב מדי. אז בוא נסביר לך, מי רוצה להסביר לזה? לא יודע. תגיד, מה, אתה חושב שזה קונספירציה? לא, אמרת דברים כאלו שהם... לא מספיק. אם יהיה לך יותר כסף, אתה תהנה יותר? אם יהיה לי יותר כסף, כן. יפה. אני מסביר לך שאם אתה היום תשקיע יותר בלימודים ופחות בלבלות, בסך הכל הסופי, בחיים אתה תהנה יותר. בגלל שיהיה לי יותר כסף? כן. ואז אני כאילו אענה יותר. למה כאילו? למה כאילו? למה כאילו? מה, אז אתה תענה יותר? כן. שאלת איך לענות יותר בחיים? אני מסביר לך, תשקיע כיום יותר בלימודים. זה לא מה שאני רוצה. רגע, למה לא? רגע, מי חנך אליך? דיברנו על זה, אני רוצה לצירות, אני רוצה להתמלא אנרגיה. אז יש רק אפשרות נוספת אחת. אז אוקיי, אז נחתב על הלימודים בכלל. יש אפשרות גם כזאת? גם את זה אתה לא רוצה, נכון? אז נשארת אפשרות שלישית שאומרת, תנסה ללמוד איך ליהנות גם שאתה לא מרגיש חופשי. ואז חטפת את הלופ. לא יודע, הם פחות נגעו לי, פחות הבנתי אותם, פחות הבנתי מה זה קשור, איך זה עוזר לי. אתה רוצה ליהנות יותר? הסכמה של החופשי וחופשי, נהנה לו. אתה רוצה ליהנות יותר? יש לך שתי דרכים. או לשמר את המצב הקיים, ואז לא יהיה שום שינוי. או ללמוד פחות, שזה אתה לא רוצה. או ללמוד יותר, ואז אתה תתחיל ליהנות בגיל יותר, ואז אתה בסך הכל הסופי תהנה יותר, כי לך כסף יותר מוקדם. או שתפרוץ את המנגנון שאומר, אם אני נהנה, אם אני חופשי אני נהנה, ואם לא אני לא נהנה. אני ממליץ לך ללכת על זה. על האופציה האחרונה? כן, זה אתה פותר את הכל במכה אחת. מה זו בפרקטית אבל? כמו שכל יום אתה מקדיש זמן בשעון, זמן, לשבת לפצח עם כל השכל כמה שאתה חכם, למרות שאתה לא גאון, אבל פצח אף על פי כן. טוב, גם איינשטיין לא פיצח את זה, כאילו, אז זה לא כל כך משנה. כאילו, זה שאתה לא גאון זה לא מפריע, כי גם הגאונים לא הצליחו. שזה לא מנחם. לא, זה כאילו, זה לא משנה מיכל, גאון לא גאון, שתיכם באותו בעיה, לכן אתם צריך לפרוץ את זה. אתה צריך לשאול את עצמך, למה כשאני חופשי אני נהנה וכשאני לא חופשי אני לא נהנה? ולנסות למצוא לשאלה הזאת תשובה, שזו שאלה שיותר חשובה מכל השאלות ששאלת את עצמך אי פעם בחיים. סבבה, אני אשאל את זה עם עצמי, אני אחקור את זה. אתה יודע מה יקרה אם תגלה תשובה? פתרת את כל השאלות של הקיום. אני אעשה את זה. אתה יכול לחזור על האופציות שאני יודע איפה אני עומד, שזה יושב לי טוב? כן. כרגע המצב, על כל האופציות, כרגע המצב הנתון הוא שאם אתה חופשי אתה נהנה, אם אתה לא חופשי אתה לא נהנה. ככה זה המצב כרגע. עכשיו, יש לך אילוצים של לימודים מול עבודה. לימודים, עבודה מול בילויים. עכשיו ככה, אפשרות אחת, להישאר במצב הקיים ולהמשיך להתלונן או להפסיק להתלונן. אפשרות שנייה, ללמוד פחות וליהנות יותר. אז אתה תשלם את זה בטווח הארוך. אתה יודע, כי אם אתה תזלזל עכשיו בלימודים, אז אתה אומנם תהנה יותר, אבל הלימודים ימשכו יותר שנים, והעלויות של זה, באמת?
אפשרות שנייה, לבלות היום פחות וללמוד יותר, ואז בטווח הקצר אתה תסבול יותר, אבל בטווח ארוך אתה תהנה יותר, כי אתה בגיל יותר צעיר, תתחיל לחסוך יותר, להרוויח יותר, ואז אתה תהנה יותר. אפשרות שלישית, נוספת, פשוט לפצח, להקדיש כל יום זמן, לפצח את המנגנון, איך אני גורם לעצמי ליהנות, גם כשאני לא חופשי. או האם אני חייב ליהנות רק כשאני חופשי? זה רק אופציה. יפה, תסביר אותה. אופציה ראשונה זה להישאר ככה. ואז או להתלונן או לא להתלונן. או להתלונן או לא להתלונן. אופציה שנייה זה לבלות יותר, אבל אז זה יפגע קצת בה. בטווח הקצר זה משתלם, בטווח הארוך אתה תשלם על זה. או אופציה שלישית זה להשקיע יותר זמן בלימודים, ואז בטווח הארוך זה קיבל יותר, בעתיד יהיה יותר הנאה. נכון. או אופציה רביעית זה לפצח את המנגנון של לנסות להבין למה שאני לא, לא חופשי, אני לא נהנה. ואיך אני יכול ליהנות גם כשאני לא חופשי? כאילו את הפרינציפ, כאילו את הפרינציפ אותו תפצח. לא, לא, אם יש בכלל אופציה ליהנות. יש. מה אתה אומר, אני אצליח? כן. אתה רוצה להצליח? כן. אתה תצליח. שאלות על זה? שם טיפ קטן? כן. תודה. בניסיון אישי שלך? כן. אפשר? כן. אוקיי. כשאתה אומר לעצמך, בקטע הזה שאני לא נהנה כי אני לא חופשי, אתה מעלה בעצמך דיבור פנימי שאומר, אני לא נהנה כי אני לא חופשי. למה זה עלה? לך כי יש לך קצת קושי. ואז אתה אומר לעצמך, זה לא נכון, אני לא מאמין לזה, אני מבלף את עצמי, ואני בוחר ללמוד. אני פה מבחירה. אוקיי? זה בדיוק הנקודה הזאת שכשאני... מה את עשית? את בעצם אמרת לו משהו אחר. את אמרת לו, תשכנע את עצמך שאתה חופשי בזה שאתה לומד. נכון. אבל זה לא פתר לנו כלום. אני אמרתי לו, כי הוא לא מצליח לשכנע את עצמו. אני אמרתי לו, תשכנע, אם אני ניסתה להגיד לך, תנסה לגרום לעצמך להגיד, אני בוחר ללמוד, אני חופשי ללמוד. אבל שני יודעים שהוא היה מעדיף, אם הוא היה יכול ללכת לעשות משהו אחר. לא. אני אומר לו משהו אחר, אני אומר לו, תנסה, אני אומר, הוא לא באמת יכול הכל. הוא יכול לא ללמוד? כן. ומי ישלם לו את הכסף על מה שהוא צריך? אה? לא, שיצא לרון מעכשיו, יהיה לו מלא כסף. לא מספיק. למה? הוא עכשיו בלימודים שלו מוציא ים בכסף. נכון. נו. למה? הוא מפסיד 3 שנים עכשיו בלימודים. לא מספיק, כי סטטיסטית הוא חושב שהוא ירוויח יותר כסף אם הוא ילמד. אבל אני מצא לו פתרון אחר. אני אומר לו, תנסה ליהנות גם שאתה לא חופשי. אני לא חופשי ואני נהנה מזה שאני לא חופשי. תמיד תבדל, אם נסה להגיד לך, תשכנע את עצמך שאתה תמיד חופשי. למה אתה מאמין שאתה לא חופשי? תגיד, אני חופשי. אני אומר, לא, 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 אני לא חופשי, ואני נהנה מזה שאני לא חופשי. סוג של חשיבה חיובית, לא? מה קשור לחיובית? לא, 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 מה שהיא אומרת. היא אומרת, תנסה לחשוב שאתה חופשי. שזה כאילו שקר, כי בתוכי אני יודע שאני לא חופשי. לא, לא, תקשיב. אני עכשיו באה לעבודה. קמתי בבוקר, הגעתי לעבודה. אני לא בא לי להיות שם. לא בא לי. אבל אני צריכה למכור, כי המטרה שלי בסוף היום זה להכנס כסף הביתה. אוקיי? אז אני אומרת לעצמי, את הולכת עכשיו להכניס כסף הביתה. תעזבי את הקטע שלא בא לי, תתרכזי במה שתקבלי, תתרכזי בטוב של העניין. תרכז בטוב של העניין, ואז תסיק במטרה שלך. בקיצור, תראה את חצי הכוס המלאה. יפה. ומה יקרה כשתראה את חצי הכוס הריקה? תבכה. אני מסביר לך, אז אני מסביר לך משהו אחר. תנסה לפצח את המנגנון שאומר, גם כשרע לי, מקובל עליי. לך לשורש, למגבלה, מה צוואר בקבוק שלך? אם אני חופשי זה טוב לי, אם אני מרגיש שלא חופשי זה לא טוב לי. למה אתה קורא לזה צוואר בקבוק? כי זה הדבר שמגביל אותך יותר מכל. מורכב, כאילו. כן, כאילו יש לך מלא אופציות, אבל יש אופציה אחת שלא מצליח לפרוץ אותה. זה מה שמגיע לו. יש לי שאלה. את הבנת? כן. מה את הבנת? תשלים עם זה שרע לך, ואז פשוט תשלים איתו. תחבר עליו. אני אמרתי לו, אל תנסה לשכנע את עצמך איזה טוב לי שאני עובד, ותחשוב על המשכורת, וזה לא, לא, לא. תנסה להבין איך אני יכול ליהנות גם כשהמציאות היא נגד רצוני. אבל אז אתה כבר... אוקיי, בסדר. טוב, הבנו? כן, לא הבנו. לא הבנת? מה השאלה הראשונה ששואלת את עצמו? מה?
השאלה הראשונה, הוא הבין את הרעיון? הוא שאלה לך לענות את הקואן, אתה יודע מה זה קואן? אתה יודע את הקואן? מה זה קואן? קואן זה סוג של... טקוונדו? קואן זה מה? לא משנה, אני מסביר לך משהו פשוט, במקום לשאול איך אני נהנה יותר, תשאל את השאלה הבסיסית יותר, איך אני מרגיש טוב גם כשאני מרגיש לא טוב, או איך אני נהנה גם כשהמציאות נגד רצוני. אוקיי, ומה אני עונה לך? שאתה שואל את עצמך, למה מלכתחיל אני לא רוצה את זה? למה?